הייתה מהן ההשלכות של מלחמת מקסיקו-ארצות הברית על המקסיקנים בארצות הברית. את העבודה אני כתבתי בהנחייתו של פרופסור אריה קצוביץ' במסגרת הקורס יחסים בינלאומיים באמריקה הלטינית. זו ארצות הברית, זו מקסיקו. וזה הגבול ביניהם כמו שאנחנו מכירים אותו היום. אם נלך 178 שנה אחורה, נגלה שהוא היה נראה ככה. הראשונה שעברה ממקסיקו לארצות הברית הייתה טקסס, שזכתה בעצמאות שלה ב-1836. השתפכה לארצות הברית בשנת 1845, אבל מקסיקו מעולם לא הכירה בחוקיות של הסיפוח הזה. הן יצאו למלחמה, מקסיקו וארצות הברית. ב-1846, במלחמה ארצות הברית הכניעה את מקסיקו ללא תנאי, וכפתה עליה מכירה של כל השטחים שאנחנו מכירים היום כדרום מערב ארצות הברית. בעצם במלחמה הזו ארצות הברית רוכשת שטח ששקול ל-50% גידול בכמות שטח שהיא החזיקה, רכשה שליטה אפקטיבית, יש לציין. ואם נסתכל על הפרספקטיבה המקסיקנית, מקסיקו איבדה 50% מהשטח שלה. זאת כמות עצומה של שטח, וניכר שכששטח כל כך גדול עובר ממדינה אחת למדינה אחרת, יהיו לזה השלכות מרחיקות לכת. ההשלכות שאני החלטתי לבדוק עם אלו על האוכלוסייה המקסיקנית שחיה בשטחי ארצות הברית. העבודה שלי בעצם מתחלקת לשני חלקים. החלק הראשון בודק את ההשלכות של המלחמה על האוכלוסייה המקסיקנית שחיה בשטחים הללו שסופחו במהלך המלחמה. את החלק הזה אני לא אציג כאן היום. הוא אמנם מרתק, אבל הטיעונים שאני מעלה בו הם לא מחדשים הרבה ממה שמופיע היום בספרות. החלק השני של הסמינר מתמקד במקסיקנים שהגיעו לארצות הברית בעקבות המלחמה. על החלק הזה אני ארחיב כיוון שהוא מעלה טיעונים שלא מופיעים היום בספרות. חשוב לי לציין בשלב הזה, כל פעם שאני אומר המלחמה מעכשיו, הכוונה שלי היא למלחמת מקסיקו-ארצות הברית, וכל פעם שאני אומר השטחים המסופחים, הכוונה שלי היא לשטחים שמסומנים כאן בשחור, אותם שטחים שארצות הברית רוכשת עליהם שליטה אפקטיבית בעקבות מלחמת מקסיקו-ארצות הברית. אז בעצם הטיעון המרכזי של החלק הזה הוא שהמלחמה הובילה להגירה מסיבית של מקסיקנים לשטחי ארצות הברית, אותה הגירה מסיבית שאנחנו מכירים עד ימינו אנו. כדי להתחיל ולהדגים את הטענה הזו, נצלול לתוך השטחים המסופחים. זה זמן טוב לציין שהשטחים המסופחים טמנו בחובם פוטנציאל כלכלי אדיר לכלכלת ארצות הברית בשלושה היבטים עיקריים. ההיבט הראשון הוא חקלאות מסחרית. השטחים המסופחים התאימו מבחינת אקלים ותנאי שטח לגידול של מספר יבולים רווחיים במיוחד. סלק סוכר, שאפשר להפיק ממנו סוכר רב, וניתן היה לגדל אותו בקליפורניה ובקולורדו, כותנה שהתאימה לגידול בטקסס, ופירות וירקות למאכל שהתאימו לגידול בטקסס ובקליפורניה. ההיבט השני היה היבט תעשיית המכרות. השטחים המסופחים בורחו בהרבה מאוד מחצבים יקרים, כדוגמת זהב, שהיה ניתן למצוא בקליפורניה, הוא כמובן הוביל לתחילת הבעלה לזהב, אבל גם בקולורדו, פחם, שהיה ניתן למצוא בקולורדו, כסף, שניתן היה למצוא באריזונה ובניו מקסיקו, ונחושת, שהיה אפשר למצוא באריזונה. ההיבט השלישי קשור לנמל סן פרנסיסקו. בעצם זה הזמן הנכון לציין שעד המלחמה הזו לארצות הברית אין נמל לחופי האוקיינוס השקט. נמל סן פרנסיסקו נבנה על ידי הספרדים, הוא היה נמל מים עמוקים איכותי במיוחד. ההפעלה שלו על ידי ארצות הברית הייתה צפויה להגדיל משמעותית את אפשרויות הסחר למדינות אסיאתיות. בנוסף הוא היה צפוי לתרום משמעותית לדיג הלוויתנים באזור, דיג שהיה רווחי במיוחד באמצע המאה ה-19. עכשיו, המשותף לכל שלושת ההיבטים הללו הוא שעל מנת למצות את הפוטנציאל הכלכלי שלהם יש צורך בסלילת רכבות. חשוב לזכור שבשלב הזה מרבית האוכלוסייה האמריקאית חיה במזרח ארצות הברית. על מנת ליצור שוק פירות ירקות בסוכר רווחי, צריך ליצור תשתית שתאפשר להעביר את התוצרים של החקלאות במהירות למזרח. אותו דבר נכון גם לגבי התעשיות, גם הן נמצאות במזרח, הן מעוניינות לרכוש את חומרי הגלם שמגיעים מהשטחים המסופחים. ההיבט השלישי הוא שהתעשיות הללו בעצם מייצרות את מה שמהווה עיקר הייצוא של ארצות הברית. עכשיו, כדי להעביר את הייצוא הזה, לשווק אותו במדינות אסיה, צריך להעביר אותו בעצם לנמל סן פרנסיסקו, ואת היבוא צריך לשנע בדיוק בכיוון ההפוך. אז מכל הסיבות הללו, רכבות נסללו בסופו של דבר בשטחים המסופחים. והסלילה של הרכבות הללו בעצם יוצרת ביקוש אדיר לכוח עבודה בלתי מיומן. קודם כל צריך פועלים שיסללו את הרכבות הללו ואחר כך יתחזקו אותם. אחרי זה צריך הרבה מאוד קוראים. בעצם המכרות שמתפתחות כאן הם מרוחקים מריכוזי אוכלוסין, צריך למצוא דרך להביא את הקוראים,
והתחום שבו נוצר ביקוש הכי משמעותי הוא תחום החקלאות המסחרית. בעצם מה שמשותף לכל היבולים שניתן לגדל כאן, הוא שלא היה ניתן לגדל אותם בצורה ממוכנת עד אמצע המאה ה-20. המשמעות היא שהיה צריך הרבה מאוד פועלים שיעבדו עם כלי עבודה פשוטים ביציבה כפופה, במלאכות של עיבוד אדמה, זריעה וקצירה. אם נשווה את זה לצורך העניין לגידולים שהיה אפשר לגדל בצפון מערב ארצות הברית, נראה ששם היה אפשר לגדל שעורה, חיטה, חציר ותירס. כאשר מה שמשותף ליבולים הללו הוא שהם עתירי הון, ולא צריך הרבה פועלים כדי לקצור אותם. אז בעצם המלחמה יצרה את הביקוש המשמעותי לכוח עבודה בלתי מיומן בתחום החקלאות המסחרית בארצות הברית. עכשיו חשוב לציין, בתקופה הזאת ארצות הברית היא אומה שסובלת באופן כרוני ממחסור בידיים עובדות. יש תנאי עבודה מאוד קשים בכל התחומים האלה שמניתי. ואולי חשוב יותר מהכל, השכר בעבודות הללו נע בין $0.50 ל$1.50 ביום. זה נמוך יחסית במונחים אמריקאים. אז בעצם אמריקאים לא רוצים לעשות את העבודות האלה וצריך פה הגירת עבודה. את ההגירת עבודה הזאת יביאו המקסיקנים, הם אלה שיכנסו למשבצת הזאת. עכשיו זה החלק המעניין, עכשיו אני הולך להקשות על עצמי. אני בעצם טוען שהמלחמה שנגמרה ב-1848 הובילה להגירה של המקסיקנים. בפועל ב-1848 אף מקסיקני לא רצה להגר לארצות הברית. המקסיקנים התחילו להגיר רק ב-1880. אז איך אני מגשר על פער של 32 שנה? אני אקשה על עצמי אפילו עוד יותר. יש מישהו שדווקא כן רצה להגר לארצות הברית אחרי המלחמה מיד, ואלה היו הסינים. הם הגיעו והחלו להשתלב בהמוניהם במשק העבודה האמריקאי, בעבודות בדיוק מהסוג שמניתי כאן לפני 2 דקות, ועולה החשש שהסינים יתפסו את המקום שאני מייעד למקסיקנים בשטחים המסופחים. אז התשובה שלי לכל הנקודות הללו היא שהמלחמה אומנם העניקה לארצות הברית את השטחים המסופחים, אבל היא גם יצרה משבר פוליטי עמוק שהולך לעכב משמעותית את הפיתוח של השטחים הללו. את המשבר הזה נדגים באמצעות סקירה היסטורית מהירה. ארצות הברית מפולגת מאז הקמתה סביב שאלת העבדות. מדינות הדרום שמסומנות כאן באדום מגינות על העבדות בחירוף נפש. מדינות הצפון שמסומנות בתכלת סולדות ממנה ורוצות לבטל אותה. המשבר מחריף משמעותית כאשר ארצות הברית רוכשת שטחים רבים במסגרת רכישת לואיזיאנה ב-1803. מדינות הדרום רוצות שהשטחים יהיו פתוחים לעבדות. מדינות הצפון רוצות שהשטחים יהיו אסורים לעבדות, שהעבדות תהיה לא חוקית בהם. המצב בעצם הולך ומחמיר עד שבשנת 1820 מושגת פשרת מיזורי. הפשרה קובעת שכל שטח שנמצא מתחת לקו הרוחב 36-30 שמסומן כאן יהיה פתוח לעבדות, בעוד שכל שטח מעל קו הרוחב, שטח חדש שיש לציין, יהיה סגור לעבדות, כאשר יוצאת הדופן היחידה תהיה מדינת מיזורי, שאומנם נמצאת מעל קו הרוחב 36-30, אבל תהיה בכל זאת פתוחה לעבדות, לכן הפשרה קרויה על שמה פשרת מיזורי. פשרת מיזורי הפכה להיות פשרה מאוד מאוד מוצלחת ומנגנון מאוד טוב לליבוי, למיתון ולסגירת כל המתחים סביב שאלת העבדות בשטחים החדשים. הסכסוך הזה בעצם, כמו שפרופסור גיא לרון שיושב פה אומר תמיד, נכנס למקפיא, והוא בעצם הולך להישאר במקפיא עד אחרי מלחמת מקסיקו-ארצות הברית. מה שקורה במלחמת מקסיקו-ארצות הברית זה שארצות הברית רוכשת הרבה מאוד שטחים שמשתרעים ממזרח למערב ולא מדרום לצפון כמו שהיה עד עכשיו. לא ניתן ליישם על השטחים הללו את העקרונות של פשרת מיזורי, כי זה היה מותיר את מרבית השטח פתוח לעבדות לדאבונן של מדינות הצפון. בעצם הנזק הכי חמור שהמלחמה הזאת גורמת לו היא הביטול והשבירה של הקונצנזוס סביב פשרת מיזורי. והדרך הכי טובה לראות את זה היא חוק קנזס נברסקה שחוקק בסך הכל 2 לאחר מכן. החוק הזה קובע שהטריטוריות של קנזס ונברסקה שמסומנות כאן באדום יכריעו, התושבים שלהם יכריעו לגבי העתיד של העבדות בשטחים הללו באמצעות משאל עם. זה בניגוד גמור לעקרונות של פשרת מיזורי שקבעו שהשטחים האלה אמורים להיות סגורים לעבדות כי הם נמצאים מעל קו הרוחב 36-30. בעקבות חוק קנזס נברסקה, הדרום והצפון שולחים אנשים בהמוניהם לטריטוריות הללו על מנת להכריע את הכף לטובתם בשאלת העבדות. בקנזס תהיה לנו שפיכות דמים, ומכאן הדרך למלחמת האזרחים קצרה מאוד. אנחנו לא נראה סלילה של רכבות בשטחים המסופחים בין השנים 61 ל-65, כיוון שמתחוללת מלחמת אזרחים. אנחנו גם לא נראה סלילה של רכבות בין השנים 65 ל-76, שנים שמכונות תקופת השיקום, כי הם מתאפיינים בשיתוק פוליטי ובמשברים כלכליים, כולם תוצאה ישירה של מלחמת האזרחים.
רק בסוף שנות ה-70 אנחנו נראה התחלה של המאמצים לסלול רכבות בשטחים המסופחים. בזמן שהמשבר הזה מתחיל לשכוח, תמונת ההגירה מתחילה להשתנות. זעם על הסינים, שהתחילו לתפוס מקומות עבודה של הרבה מאוד אמריקאים, מוביל לחיקוק חוק הדרת הסינים ב-1882. בעצם החוק קובע ש100,000 הסינים שנמצאים בשטחי ארצות הברית יוכלו להישאר, אבל כל הסינים שיגיעו מאותו רגע ואילך לארצות הברית יישלחו בחזרה לסין. ההתפתחות השנייה קורית במקסיקו. קודם כל, אנחנו רואים הפקעה אדירה של אדמות מידי חוואים רבים על ידי המדינה, הפקעה שמותירה אותם חסרי כל, והדבר השני שאנחנו רואים במסגרת מאמצי התיעוש במקסיקו זה סלילה של הרבה מאוד מסילות רכבת לכל אורך רחבי המדינה. עכשיו, החוואים שנותרו חסרי כל מסתכלים לארצות הברית, משווים את $0.50 עד $1.50 ליום שהם יכולים להרוויח שם ל-27 סנט ליום שהם יכולים להרוויח במקסיקו, ומבינים שהדבר הכי נכון מבחינתם לעשות זה להיעזר בתשתיות הרכבת החדשות ולהגר בהמוניהם לשטחים המסופחים. כן, זה גם החלק האהוב עליי. בעצם, אם המלחמה לא הייתה יוצרת את המשבר, היינו רואים פיתוח של השטחים המסופחים ממש בסמוך לסיום המלחמה. מי שהיו מפתחים את השטחים הללו היו הסינים, כי הם אלה שהיו שם. המקסיקנים אולי היו משתלבים מאוחר יותר, אבל בטח לא היו הופכים להיות דומיננטים, כמו שהם הפכו להיות בפועל. בעצם לסיכום, המלחמה גורמת לשתי השלכות משמעותיות. הראשונה היא יוצרת ביקוש אדיר להגירה של כוח עבודה בלתי מיומן, והשני היא יוצרת עיכוב בפיתוח של השטחים המסופחים, עד תקופה שבה המקסיקנים הם כוח עבודה משמעותי שיכול להרכיב ולמלא את אותה פונקציה ולהיות אותו כוח עבודה בלתי מיומן. שילוב של שתי ההשלכות האלה ביחד מסביר מדוע המלחמה הובילה להגירה מסיבית של מקסיקנים לשטחי ארצות הברית, שהיא כמובן, היא בעצם מהווה את השורש להגירה שאנחנו רואים עד היום. אז זו ההצגה של הסמינר שלי. אני אגיד בקצרה שהסיבה שבחרתי להציג את הנושא הזה היא שאני מאוד מאוד מתעניין בפוליטיקה והיסטוריה האמריקאית. הבחירות האחרונות, כל הפרשנים אמרו לאחריהן שההיספנים בעצם היוו את לשון המאזניים, במקרה הזה לטובת הדמוקרטים, והמקסיקנים בעצם מהווים 70% מההיספנים בארצות הברית. הם הקבוצה שגם גדלה מהר יותר מכל קבוצה אחרת, אז מאוד מאוד עניין אותי לדעת עליהם יותר ולהכיר קצת את ההיסטוריה ומאיפה הם באים, ואולי להיות מסוגל להגיד על זה משהו בהמשך. שני טיפים שאני אתן לכותבי סמינרים בעתיד. אחד, אני מציע לשקול לכתוב על המאה ה-19. גם אם אתם כותבים בעבודה עם רקע היסטורי כמו שלי, גם עם רקע תיאורטי. מהסיבה שאני מרגיש שלפעמים החוג ליחסים בינלאומיים תוקף את המאה ה-20 כמעט מכל כיוון, ולא בטוח שקל כל כך או אפשר לחדש המון בתחום הזה. המאה ה-19 לדוגמה היא תקופה שהיא קרובה אלינו יחסית, ואנחנו מרגישים חלק מההשפעות שלה עד היום, לדוגמה מלחמת קרים ומה שקורה עכשיו, ובעצם בכל זאת רב הנסתר על הגלוי, ואפשר להגיד הרבה דברים על התקופה הזאת שאולי לא נאמרו קודם לכן. הטיפ השני שלי הוא, כשכותבים עבודה סמינריונית, על כל פרק ועל כל טיעון, לעשות איזשהו רישום של המבנה, של הפרק, ולא להתחיל לכתוב עד שיודעים בדיוק איך הפרק הולך להיראות, כי פרקים של עבודה סמינריונית הם הרבה יותר מורכבים והרבה יותר קשים מאשר פרקים של עבודה רגילה, והם משתנים תוך כדי שאנחנו מפתחים אותם. אז כדי לא לכתוב סתם, וקורה שאנחנו כותבים המון בעבודות סמינריוניות, אני מציע קודם לעשות את התרשים ורק אז להתחיל לכתוב. זה הכל, תודה רבה.